שאלתי ככה את המשתתפים בערב הזה, מה הם רוצים, איך הם רוצים שאני אציג אותם. ואז אחד המשתתפים כתב לי את הטקסט הבא, והוא אמר לי, תקריא מילה במילה. נדב גל הוא מספר סיפורים מוזיקלי. בנוסף, כשביקשתי ממנו לכתוב איך להציג אותו, הוא עשה את זה בצורה מושלמת. ואני, מיתר, חושב שמדובר בגאון, גאון. וזאת הפעם האחרונה שאבקש מיוצרים להכניס לי מילים לפה, כי אז הם כותבים לי מגילה. רגע. ואני צריך, זה היה כתוב סוגריים להעביר דף, אבל זה באותו דף. ואני צריך להקריא את אותה מילה במילה. את כל מה שאני אומר עכשיו, הוא כתב לי להגיד, כולל המילה הזאת והזאת. וגם כמה מילים שאני לא בטוח איך לבטא. הזדרכת. קבלו את נדב גל. באמת גאון. ביצעת את זה מעולה, כל הכבוד. טוב, השיר הבא נקרא מקלחת, ומה שעושים במקלחת זה שורקים, אז יש סולו שריקות. הבעיה שאני לא באמת יודע לשרוק, אז כשיש את הסולו אתם מוזמנים לשרוק איתי כדי שזה יהיה פחות מורגש. את המצב הביטחוני ומקרצף את החזון הלאומי ושוטף את המרתף וחופף את העוטף ועוטף אותו בריח חינני במקלחת של טילים על חלוני אני נוטל את כל הכדורים תמיד נועל את כל החדרים ומסבן את כל העם כי מה נותר לו לאדם ומקרצף את כל הדם העקשני במקלחת של טילים על חלוני וביום שהמקלחת תיגמר אני אצא אל הרחוב המתפורר ואולי אמצא סיבה עד המקלחת הבאה אבל בינתיים אנצור את לשוני כי יש מקלחת של טילים על חלוני יש מקלחת של טילים על חלוני יש מקלחת של טילים על חלוני תודה. הקירות ריקים ומחזירים מבט תמיד הם רק שותקים ואת נשארת את
אבל אינך לבד. הביטי בתוכך, לאן שלא תלכי, אהיה שם לצידך, ואנווט את הדרכים בדרך בה תלכי, למקומות יפים, ושם תמצאי מזור לכאבים וזיכרונות טובים, תמיד אשמור עלייך מבין הכוכבים. נכון, זה לא פשוט להמשיך לחיות, את צריכה להתמודד עם כל התהיות. הגיע הזמן לישון ואת עוד חרה, בחוץ עורר הקור, בפנים הסערה. נווט את הדרכים בדרך בה תלכי, למקומות יפים, ושם תמצאי מזור לכאבים וזיכרונות טובים, תמיד אשמור עלייך מבין הכוכבים, תמיד אשמור עלייך מבין הכוכבים.